שלום, אלול, סליחות, ראש השנה, זה בדרך כלל קשור לנו לתשובה, נכון? אבל מה זה התשובה? התשובה היא קשורה לשנה חדשה, לראש השנה. למה היא קשורה לראש השנה? כן, כי אומר דוד המלך, סליחה ותשובה קשורה להתחדשות. הסולח לכל אבונייך, תתחדש כנשר נעורייך. ההתחדשות היא התשובה, וההתיישנות היא הגלות. כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתם והשחתם. אז הדרך להתחדש, תתן לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם. כך כותב הנביא יחזקאל, אחרי שזרקתי עליכם מים טהורים, הוטהרתם, אז תזכו להתחדש. אז אם כן, תשובה זה התחדשות. תשובה זה התחדש, להתחדש כל יום, ואומר הארי הקדוש, אדם בא לעולם הזה בשביל לחדש חידושים רוחניים, פיזיים, נפשיים. גם הבעל שם טוב אומר אותו דבר. אם אתה לא מחדש בתפילה שלך משהו, בשביל מה אתה מתפלל? אם אתה לא מחדש בלימוד שלך משהו, למה אתה לומד? אבל בשביל לחדש, צריך ללמוד קודם כל מה שאמרו רבותינו, בכל הספרים הקדושים, אבל אתה צריך לחדש משהו, לקדם את העולם עוד שלב אחד, לקראת הגאולה השלמה, לא לקרוא את הסליחות לבד. קדוש ברוך הוא לא צריך שתקריא לו מה כתוב בסדר הסליחות, הוא צריך אותנו חדשים, להתחדש. מה נעשה השנה החדש? שלא עשינו בשנה שעברה. יש הרבה דברים. הכי חשוב, לא לקפוא על השמרים. ואני באמת רוצה לומר לאחים שלנו בחוץ לארץ, יש פה דבר חדש. הקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים בארץ ישראל, חבל על הזמן. איזה ברכה יש כאן בארץ. לא יאומן כי יסופר. כמה ישיבות נפתחות, כמה תלמודי תורה נפתחים, הכלכלה מתחזקת, עוד יישובים נבנים, עוד בתים נבנים, עוד משפחות, עוד חתונות, עוד. אנחנו ב-74 שנים האחרונות, זוכרים מה כתוב, האמת יותר, 100 שנים האחרונות. מי שמסתכל, עם ישראל עולה. הנביא ישעיהו בנבואה של נחמו, נחמו עמי, לא יעף ולא יגע, אלוקים לא עוצר בדרך. הביא לפה חצי מהעם, הביא גם את החצי השני. בנה את ירושלים, יבנה גם את הלב של ירושלים. את ההר הטוב הזה והלבנון. החזיר חצי העם בתשובה, החזיר גם את החצי השני בתשובה. לא יעף ולא יגע, אין חקר ותבונתו. הנותן ליעף כוח, ולאין עונים עוצמה ירבה. אנחנו צריכים להתחדש. מספיק היינו 1950 שנה ויותר בגלות. לא צריך להמשיך, לא חייבים להמשיך. צריכים להתחדש. הקדוש ברוך הוא מחכה לנו. אומר לנו, עד מתי תתחמקינה בת השובבה? שובי אל הרייך אלה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תשובו. תשוב, אני אוהב אתכם אהבת עולם. כן, זאת הנבואה שאנחנו קוראים אותה בראש השנה, ביום השני. עוד תתאי קרמים בערי שומרון. כבר נוטעים. כבר שובי אל הרייך אלה, כבר שווים. אחינו, אהובים. בואו הביתה, בואו לארץ ישראל. בואו, תתחדש כנשר נעורייך. הסולח לכל אבונייך, כל מי שחוזר לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא מוחל את כל אבונותיו. יהיה רצון שנזכה באמת להיות שותפים כולנו בגאולתם של ישראל, בגאולתו של העולם, בגאולת השכינה, כי לישועתך קיווינו כל היום. אמן ואמן.
רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.